רגע לפני שהתוכנית מתחילה, בואו נסתכל סביבנו. בבית שלנו, בילדים שלנו, באנשים, בטבע, בכלכלה. אנחנו הרי רוצים לשמור על כל זה, להשאיר עולם טוב יותר גם לדורות הבאים. לזה קוראים קיימות. כל אחד מאיתנו יכול לעשות משהו קטן כדי לשמור על סביבת החיים שלנו, למען העתיד. כי העתיד נמצא בסביבה. לדוגמה, נורות תאורה. בצעד אחד קטן ופשוט, אנחנו יכולים לחסוך עד כ-80% מצריכת החשמל של התאורה הביתית. אם נחליף את נורת הליבון בבית לנורה ירוקה, גם נחסוך כסף בהוצאות החשמל, גם נתרום לצמצום זיהום האוויר שנגרם בשל תהליכי ייצור החשמל, וגם נהנה מנורה בעלת אורך חיים של עד פי 10 מנורה רגילה. זה פשוט, זה זול, זה חסכוני, זו עובדה קיימת. אז קחו דקה למחשבה על הסביבה, כי כשחושבים, קיימים. מוגש על ידי קבוצת שיכון ובינוי, היוצרת סביבת חיים בת קיימא, שיכון ובינוי, כי העתיד נמצא בסביבה.